היא מחרסון, כך נקראת העיר שממנה היא באה באוקראינה. אחת התקוות הגדולות של אוקראינה. האוקראיניות דורגו במקום החמישי באליפות העולם. פתיחה יפה מאוד של המתעמלת. אגב, מבצעת איטלקי, זה אלמנט שלקוח מהבנים. אלמנט מאוד קשה, ושוב היא עושה את זה. הידיים הפוכות, אתה שם לב, דני? כן. אגב, איוונקוב על הטבעות, רק לידיעתך, קיבל 9.7 על התרגיל שלו. זה בהחלט ציון נאה. כן, נאה לכל הדעות. קרפנקו בסך הכל שוקלת 30 קילו וחצי, גובה 1.36 מטר. כן, אבל היה חסר לי פה משהו בתרגיל של הדני, העזיבות. אנחנו לא ראינו מספיק עזיבות בתרגיל הזה. ראינו אלמנטים מאוד קשים, אבל עזיבות לא. כאן אפילו בסיום אנחנו יכולים לראות סוכה ערה בגוף ישר, דבר שלא רואים יום-יום בהתעמלות של הבנות.